אין מה לבטל. ערב טוב מהבריכה בווינגייט ביום האחרון של תחרות גביע האיגוד בשנת 2015. ההצגה תיפתח הערב דווקא במסחה שחוזרים אליו בגלל תקלה שאירעה אתמול בהזנקה. אחד המסחים המרתקים שיהיו כאן בתחרות, מסחה הגמר 100 מטר גב לגברים, שיחל ממש בעוד כמה רגעים. בעלי התפקידים, שופטת ראשית רחל ברנע, שופט ראשי מיקי כהנא, מרדיקי זינגר ושלמה, אנא שעון אלקטרוני, משפחות רייסלר וצוביצקי, מזכירת התחרות יונה אלבר, בהצלחה לכולם. מי לוקח אותם? אני לא רוצה אותם. מי? הזינוק, מי לוקח? הוא לוקח. מה? מי לוקח את מה? את הזינוק. יש, הכל מכוסה.
לא רואה אותו. אנחנו עוברים למשחק 100 מטר קו. הזדמנות נוספת במסלול 2, דוד פרידלנדר. מסלול 3, דוד גמבו. 4, יונתן קופלר. 5, דניאל קפלן. וב-6, נדב אהרונסון. בהצלחה, קהל, לעזור. יונתן קופלב ממכבי חיפה במסלול מספר 4 נמצא בכושר גבוה, ונראה אותו מה הוא יעשה במשחק החוזר. עובד להסתובב 26-43, פול 3, שימו לב, במסלול 4, יונתן קופלב, וזה הקרב. קדימה. תוצאה יפה מאוד ליונתן קופלב, בעצם התוצאה המהירה ביותר, לא, התוצאה השנייה המהירה השנה של שחיין גב ישראלי. נעבור ל-400 מטר מעורב, בוגרות, מסלול 0, מאי לוי, קריית אונו. מסלול 1, קרן וסרמן, קריית אונו. נטע שיף, מסלול 2, קרקמיים רעות. נועה סער, 3, הפועל ירושלים. להן דניאלי, רעות, מסלול 4. ג'סיקה אנטילס על 5, הפועל ירושלים. מאיה עצמון על 6, הפועל ירושלים. אלה אבינה, הפועל עמק חפר, 7. בר גולדי, 8. בר המכבייה. ושירה פייגי, קריית אונו. בבקשה. גמר 400 מעורב לנשים יוצא לדרך, כשעיקר המאבק יהיה בין האנגליה והאמריקאית, יעל דניאלי שלומדת באנגליה וג'סיקה אנטילס שהגיעה אלינו לפני שנה מארצות הברית. פורצת
27. קדימה. הפועל ירושלים לא רואים איפה עכשיו. ונמצא איתנו המאמן הלאומי ליאוניד קאופמן. דקה 5 של פריד. אחריה יעל דניאלי. דקה 6 של שלוש. עבור למשחק הגב. נראה מי מהיר פה בגב. ערב טוב לליאוניד קאופמן המאמן הלאומי. אז יש חגיגה בבריכה? אני מניח שכן, זה פעם ראשונה בהיסטוריה, אנחנו עושים תחרות קריטריונים, ממש כמו טרייל אמריקאי, וטריילים שונים במדינות גדולות, שהמטרה רק להשיג קריטריונים בינלאומיים. כל המדינה פה, כל השחקנים פה, כולם מוכנים, כולם שיא הכנה, בגדול שוחים מהר או מהר מאוד. יש לנו 2 קאטים אולימפיים על הניסיון ראשון, ותחרות עוד לא נגמרה, וזה חגיגה של שחייה ישראלית. אני מבין שזו פעם ראשונה שאנחנו מתנסים בעונה תלת פסגתית, ומה אתה יכול להגיד על זה עד עכשיו? גם זה, אנחנו פעם ראשונה עושים את זה בעונה תלת פסגתית, ופעם ראשונה עושים קריטריונים רק בבריכה ארוכה, אין יותר קצרה. יש הרבה סיבות מקצועיות לזה, אחד הסיבות זה הבריכה הזאת מאלפת שקיימת במדינת ישראל, והניסיון הוא מוצלח. ולגבי השחיינים והציפיות, אנחנו עומדים בינתיים בציפיות? אנחנו עומדים באחוז גבוה של הציפיות, ברמה מקסימלית. אם יש לנו 4-5 שחיינים במדינת ישראל שיכולים לעשות קאט אולימפי, והיום עשו את זה 2, אז זה הרבה, כאילו, בתחרות הזאת, בשלב זה. יש עוד הרבה תחרויות בדרך שאפשר לעשות, אפשר לעשות את זה עד מאי 2016. נבחרת טובה יוצאת לאליפות עולם, יש הרבה שחקנים שעשו קריטריון לאליפות אירופה לנוער, לקליקומן, לאולימפיאדת נוער אירופאית. זאת אומרת, אני חושב שהמצב בינלאומי שלנו טוב מאוד. בימים האלה מתקיימות הרבה אליפויות באירופה ובאוסטרליה, ואיך אנחנו עומדים מול ההישגים שנקבעים בתחרויות האלה? קודם כל אני לא עושה השוואות, ואני גם לא בודק, לא עוקב ולא עושה גם בדירוגים, בגלל שהדירוגים זה דבר מאוד מאוד לא משתנה בתחרות במאני טיים. זאת אומרת, שחקנים הרבה פעמים שוחים מהר מאוד ויש להם דירוגים גבוהים, אבל מגיעים לשיא כמו אליפות אירופה, אליפות עולם ומשחקים אולימפיים ולא עושים את התוצאה, אז דירוג הוא לא קובע. הקובע הכנה לתחרות מטרה ושיא הכושר בתחרות מטרה. וקצת על ההיסטוריה שלך, ליאוניד, כמה שנים אתה כבר מאמן את הנבחרת שלנו? אני מאמן בנבחרת הרבה. בנבחרת אני מאמן מ-95, בבוגרת. אבל המאמן לאומי אני מ-2005. ובפרספקטיבה של השנים הארוכות האלה, מה אתה יכול להגיד על המצב המקצועי של השחייה הישראלית? אני חושב שהמצב המקצועי שלנו לא רע. יש לנו מאמנים מנוסים. יש לנו מאמנים בעלי ידע ובעלי יכולת ובעלי ניסיון ובעלי השראה ורצון להצליח, הרבה, וזה מאוד מאוד חשוב. ההישגיות של המאמנים ורצון לגדל שחקנים ברמה בינלאומית גבוהה זה אחד הסיבות ואחד התנאים כדי להצליח, ואני חושב שהמצב שלנו ברמה של כוח אדם הוא לא רע בארץ. יפה מאוד, תודה רבה ליאוניד, ותמשיך לארגן לנו חגיגות טובות. תודה רבה, להתראות. ותוצאות יפות מאוד. כל הכבוד.
אז כמו שאפשר לראות על לוח התוצאות בהתמודדות בין האמריקאית והאנגליה, אז ג'סיקה אנטילס מהפועל ירושלים ניצחה בזמן יפה של 4 דקות 57 ו-54 שניות. זה הזמן המהיר ביותר שהיא קבעה השנה, רחוק ב4 שניות מהשיא האישי שלה. לצערנו, רצוף 7-10. להבין. ואנחנו עוברים למקצה הבא. מיטל זנדנברג על 3, בקריית אונו. עדן אמירי, ראו, המסלול 4, דרד פורדוסו. מכבי פארק המים ראו. בהצלחה. יצא לדרך גמר ב' של משחי 400 מעורב לנשים. בוא נדבר עכשיו על המבצע הבא, של המבצע החזק של הזה, גל נבוא, זה לא בלה בלה.
שימו לב שחקנים, מאמנים, תוך כדי המשחק. יש לנו היום פה ניסיון של שידור ישיר באתר האיגוד דרך האינטרנט. אנחנו מקווים שתהיה דבר קבוע וכולם יוכלו לצפות בתחרויות אונליין. בוא נעשה את זה פה, שיראו קצת קהל מאחורי הווארי, דארלינג. בסדר? תתקרב אליי, עכשיו תחזיק את המיקרופון כאן שלנו, תתן לי רגע, ככה. לא, you hold it for you, אבל כאן, לא צריך ככה, בסדר? לא יראו אותו בכלל. ערב טוב, ג'סיקה. Good evening, congratulations for your victory. Thank you. How are you feeling? It was hard. I had some really tough competition. Everybody swam really well. Yeah, Danielle. Yeah. She's an amazing competitor. She's also doing the 800 freestyle, so I'm very impressed with her. I was hoping to go a little bit faster, but it's okay. Everything happens for the best. So I'm happy. That's nice. How are things going with you in Israel? They're going great. It was a big adjustment, but I absolutely love this country, and I'm so happy to be here and to be training here. The coaches are amazing. I absolutely love my swim team. Everybody's so sweet, and they're like my second family. So I'm so happy. Sounds great. And what are your goals for the next years, days, weeks to come? I'm hoping to make Universiadas. There's another competition around May 2nd. In about 2 weeks, yes. In about 2 weeks, so hopefully with a little bit more training, hopefully I'll be able to swim well there and make the time. What is the criteria for the Universiad? For 400 IM, it's 451, and for 200 IM, it's 218. So I'm hoping to do it in 200 IM. Sounds good, and I'm sure you're going to make it. So lots of luck and all the best. Thank you. Toda rabah. מכבי חיפה, Good? Okay. בבקשה. כרגע בבריכה אחד המוקדים המרכזיים של הערב הזה, כשעיקר המאבק הוא בין גל נבו לאיתי גורביץ', שניהם מהפועל ירושלים. מהמטר ראשונים, ואיתי גורביץ' מוביל במילימטרים על גל נבו. וכרגע לקח את ההובלה גל נבו אחרי 150 מטר בסגנון גב, ותמיד כדאי לזכור את ההישגים הנפלאים שגל נבו הביא לנו במהלך השנים. גל נבו בצמרת השחייה הישראלית מעל עשור, עשה שינוי מקצועי, שחיין מדהים, ובוא נראה אם הוא מצליח להמשיך להדהים אותנו.
שני הבוגרים המובילים של ישראל במשחק הזה נמצאים תומר דרורי מהפועל עמק יזרעאל שמתאמן באקדמיה, וגל הדר ממכבי קריית אונו שגם כן מתאמן באקדמיה. ב-300 המטרים הראשונים סיים גל נבו ב3 דקות ו16 שניות, ונשארה לו עוד דקה ו3 שניות כדי לעמוד בקריטריון לאליפות העולם שהוא 4 ו19 דקות. עכשיו זה מאבק של גל עם השעון. 4:19.2 שניות, זה הקריטריון לאליפות העולם, וגל דוהר ונראה שהוא הולך לעשות את זה. נראה שגל יעשה את זה. עשה את זה בגדול. גל קריטריון לאליפות העולם. כל הכבוד לגל, משחק מדהים, מדהים. תומר דרורי שסיים במקום השלישי, שיפר את השיא האישי שלו ב6 שניות, עם תוצאה יפה מאוד, 4:34 דקות. 4 דקות 34 שניות. ואנחנו עוברים למקצוע הבא, הילה אבשלום, הפועל גליל עליון 2, עינת עולה ב3, הפועל ירושלים, עמית כרפול 4, מכבי ראשון לציון, יואב וייסברג 5, מכבי ראשון לציון, יריב בן סימון 6, הפועל הוד השרון, ועידו ישראלי על 7, מכבי קריית אונו. מישה. מברוק, כל הכבוד, וואו איזה... אחרי הזינוק, אחרי הזינוק. שימו לב, כאן מבואכה הקריטריון לאליפות העולם. התוצאה היא שיא בינלאומי חדש, לקראת בין באולימפיאדה, נתנו לו 3 מיליון, עזב להתפטר. מה העניינים? קח עוד טיפה שמאלה.
יאללה, בוא נעשה את זה. טוב, יאללה. אז ערב טוב גל, הישג מדהים, כל הכבוד. תודה רבה. באמת מה התוצאה שרציתי לעשות עכשיו? זהו, מאוד מרוצה. כמה שנים אתה כבר שורף את הבריכות שלנו גל? הרבה, אבל זה הכיף, לא רוצה לוותר על זה. בעיקר עכשיו שהחלפתי תוכנית, אני מגלה את השחייה מחדש, או את הכיף בשחייה מחדש. ואני שמח שגם יש תוצאות מעבר להנאה. ספר לנו בכמה מילים על השינוי, מה משמעות השינוי שעשית? בעצם עברתי להתאמן עם אהוד סגל, כמעט 1 על 1. אנחנו עובדים בצורה יותר עצימה, קצת פחות נפח. זה בעצם כיוון שהעולם נע לכיוונו בשנים האחרונות, בטח שחקנים יותר בוגרים. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. אני מקווה שנמשיך לראות התקדמות. והמטרה היא לשפר בסוף את השיאים שלי, לא רק להתקרב. הקפצת לנו הרבה פעמים את הלב משמחה, תמשיך להקפיץ אותו עוד הרבה. תודה רבה. רשמתי לי כמה דברים. אם היית נותן לי עוד כמה שניות הייתי גם יכול לראות איזה מקום משמו גל בדירוג העולמי. ערב טוב לבוקיצ'יש. ערב מצוין. אז בעקבות השמחה וההתלהבות שיש כאן בבריכה מההישגים, אנחנו רוצים לתת קצת פרופורציות לתוצאות האלה, ואין כמו בוקיצ'יש לתת את הפרופורציות האלה. כן, תמיד צריך להסתכל, לראות גם את התמונה הגדולה. והתמונה הגדולה כמובן היא הפרופורציה שלנו מול העולם. כי המטרה של השחייני העילית שלנו יהיה בסופו של דבר אליפות העולם ואחר כך המשחקים האולימפיים בריו 2016. ואנחנו כבר הרבה שנים מדברים על מדליה, ואנחנו לא רואים את זה עדיין. וגם לאחר השבוע היחסית מוצלח, כי לדעתי אנחנו ראינו בסוף השבוע הזה 1, 2, 3, 5 שחיינים כמעט בטוחים לריו, ואני תכף אזכיר אותם ברשותך, אבל אף אחד מהם לא מתקרב. אני לא רואה כרגע בזמן נתון של היום מישהו עם סיכוי לעלות לגמר, ולבטח אם אין מישהו שעולה לגמר, לפחות לפי חוות דעתי, אז קשה מאוד לצפות למדליה. אז נכון שהיה לנו את יעקב תומרקין בגמר בלונדון, ועדיין יש סיכויים שמישהו יעלה לגמר, אבל על פי מה שראינו בסוף השבוע הזה, ראינו שחיינים טובים, ראינו שחיינים, 3 שחיינים, 2 שחיינים בשלושה, גם מה שראינו גל נבו עכשיו, 3 מאיות מקאט A, זה הזמנה פתוחה לריו. לי אין ספק, ואני תכף אסביר גם למה, אם זה יעניין אותך או את הצופים. מאוד מעניין. אנחנו רואים פה גם... קודם כל, יעקב תומרקין היה בלונדון ונשאר עדיין שחיין מספר 1 שלנו, לקבוע 2 תוצאות של קאט A, שזה הזמן שמקנה לך השתתפות בטוחה, הזמנה בטוחה למשחקים האולימפיים בריו, זה הישג כשלעצמו. זה נכון שהוא לא שיפר את השיא הישראלי של גל נבו ב-200 מעורב, הוא לא שיפר את השיא האישי שלו ב-200 גב, ואנחנו מצפים, או אני ציפיתי לשחיין צעיר. דקה אחת בוקי, בוא נראה מי תהיה המנצחת במשחק ל-100 חופשי, כשאנדי מורס עושה את זה בגדול. שיא ישראלי חדש לאנדי מורס, שיא מדהים, וואו, איזה שיא, 54-61 שניות.
כן, אנחנו רואים פה רמה גבוהה מאוד של אנדי מורס. ולמרות זאת, התוצאה שקבעה ב-50 מטר, שהיא קאט A לריו, התוצאה הזאת היא לא קאט A. התוצאה של קאט A היא 54-43. זאת אומרת, היו חסרות לך 2 עשיריות. זה לא הרבה, לשנה וחצי, אין לי ספק שהיא יכולה לעשות את זה. אבל קאט A זה הסוף של העילית. כי ברור לנו הטובות ביותר בעולם משחקות היום 2 שניות מהר יותר. 2 שניות בקצב הזה זה משהו כמו 5-6 מטר. שזה הפרש עצום. בין הראשונה לבין התוצאה הזו נכנסים עוד 25 או 26 או 30 שחייניות. זאת אומרת, זו תוצאה נהדרת, תוצאה טובה מאוד לבריכה הישראלית, אבל אתה ביקשת אותי פרופורציות בינלאומיות, ובפרופורציות הבינלאומיות זה עדיין רחוק. אבל נחזור למה שראינו ליעקב תומרקין. כמו שאמרתי, יעקב היה בן 18, בן 20 במשחקי לונדון. קטע שאתה אומר, וואלה, עכשיו הבחור שכזה ייתן גז ויעיף אותנו קדימה. ולצערי הרב, לפחות נכון להיום, זה לא העיף אותנו קדימה, זה העיף אותנו אחורה. כי הוא עשה כמעט שנייה פחות טוב ב-200 גב, דקה 59-49, מדרג אותו היום במקום ה-15 בעולם, או מקום 12, 2 לכל מדינה. 12, הבחורצ'יק היה במקום השביעי באולימפיאדה. ב-200 גב הוא מדורג במקום 15, בעולם 2 מכל מדינה, והוא היה שביעי. הרבה דברים יכולים להתרחש. אז בואו נעצור פה, תעבור ל... Data Bank of Israeli Swimming. Good evening, Andy. Congratulations. Thank you. Gonna have a little interview? Andy, would you please stand us around here? Yes. So we can take a pool in the background. Misha? It's a little bit too far. Yeah, wait, am I standing in front of that? He'll aim it to you, okay? Good evening, Andy. Congratulations for the 3 Israeli new records. I had a really good meet. I'm really happy. How is it going in Israel with you? Very well. The training's going well, and I'm having a lot of fun. It's it's a new level that you're getting, the Israeli, especially the women swimming in Israel. And what do you think how can we get it to the more Israeli swimmers? I don't know, it's sort of a tough question, but definitely the media can help, and I don't know, just encouraging young girls to continue to swim and have fun with it. Okay, you're giving us a lot of enjoyment and excitement, and you continue with it. Thank you. Thanks. כן, אז נחזור לפרופורציות, בוקי. בוא נסגור את הסיפור של יעקב תומרקין. יעקב תומרקין יש לו עכשיו 1.5 שנה שקטות להתכונן למשחקים האולימפיים. הוא לא צריך לדאוג ולרדוף אחרי, הוא צריך להתכונן ולהתכונן גם לתחרויות שבדרך. והתחרויות שבדרך זה אליפות העולם באוגוסט בקזאן, רוסיה, אליפות אירופה, שאני לא יודע בדיוק איפה היא בשנה הבאה, והמשחקים האולימפיים. עדיין יעקב יכול לשחזר לפחות את ההישג שלו בלונדון. קשה לי להאמין שאנחנו נראה פודיום בריו, אבל בהחלט אני רואה אפשרות שיעקב, שנראה טוב במים ונאבק טוב במים, עכשיו בשנה וחצי של עבודה טובה ורצינית, כשהוא יודע שהכרטיס שלו לריו מובטח, יגיע לשם ויעשה משהו מעל ומעבר למה שהוא הציג עד היום ב3 שנים האחרונות, או ב2.5 האחרונות, נאמר ככה. הבחורה החמודה שראינו עד עכשיו, אנדי מורס, היא תותחית בקנה מידה ישראלי, וזה חשוב מאוד. תאמין לי, זה חשוב מאוד, כי זה אחד הדברים שחסר לנו פה, בנות שימשכו את הבנות האחרות. אנחנו צריכים מה שנקרא role models. אנחנו צריכים דמויות לחיקוי. ויש לנו פה דמות לחיקוי בנוסף לעמית עברי.
מהחתירה? אולי סוף סוף ירדו את ה-50? ירדו כבר את ה-50, אבל בוא נראה אם יהיה לנו פה עוד שחיין ישראלי שיורד את ה-50, כשהמועמדים המרכזיים הם דוד גמבורג ולירן קונובלוב, שניהם מהפועל ירושלים, ונראה את המשחק המותח הזה. פתיחה של 24-6, מספיק לרדת את ה-50? לא מספיק. קשה מאוד, זה יהיה ממש גבולי. אם כן או לא, 24 הוא צריך לשאת את 25-4, ממש לא. 24-6 ו-25-4, אפילו מייקל פלפס מתקשה לעשות את זה. כן, לא זכינו לראות משחק עם ירידה מ-50, אבל תוצאות לא רעות בכלל. שנדמה לי שתומר פרנקל עשה שיא גילאים. כן, נדמה לי שתומר פרנקל עשה שיא גילאי 15, ותומר פרנקל הוא בהחלט אחד מהכוכבים הגדולים של התחרות הזו. מה אתה יכול להגיד על תומר? קודם כל, תומר הוא כוכב אדיר לגיל שלו. אני חושב שהוא קצת ייפול בין הכיסאות, כי היום, לא, בעצם הוא לא, כי היום הוא בן 15, בשנה הבאה הוא יהיה בן 16. קשה לי לראות אותו עושה את הקריטריון לריו, למרות שהוא יכול להיות, שיתקרב הוא יהיה אחד מהשחקנים הצעירים. הרי הוועד האולימפי הישראלי יאפשר ל3 או 4 ספורטאים צעירים שלא עשה את הקריטריון. השאלה אם הוא יוזמן למשחקים, זה לא מספיק שישראל אומרת לך. השאלה אם יזמינו אותו למשחקים, ואני חושב שהתוצאות שלו לא יספיקו. מה שכן, צריכה להסתכל 4 שנים קדימה, על 2020. אז תומר יהיה בן 20. בול, גיל מדהים, וכמו שהוא מתקדם כרגע, כמו שהוא נראה במים, אתמול הוא כמעט ניצח את המאה פרפר, או שלשום. והוא שחיין נהדר. אבל שוב, אנחנו מדברים על משהו שיצמח לעוד 5 שנים, ואז הוא יהיה בן 20, כמו שהיה תומרקין, שעלה לגמר בלונדון. זאת אומרת, יש פה מה, הוא ולא כתב, יש לנו כמה שחיינים טובים שהם בדרך. אז אם נצא רגע מהדוגמאות האישיות ונחזור רגע לפרפרזה של לפני הרבה שנים של מתי יהיה לנו את הרמטכ"ל התימני הראשון, אז השאלה הגדולה שנשאלת לגבי השחייה הישראלית זה מתי יהיה לנו את המדליסט האולימפי, השחיין הישראלי הראשון שיזכה במדליה. מה חסר לנו כדי להגיע ליעד הזה? חסרים הרבה דברים. יש לך זמן? יש זמן. ראית את אנדריה מורוז? ראיתי, כן. היא גבוהה ממך? בהחלט. וכמה אתה גבוה? 1.76-7? יפה, היא 1.78-9? תראה לי עוד שחייניות כאלה בארץ. לא רק גבוהות, אלא גם חסונות וחזקות. אחד הדברים שחסרים לנו זה המימדים הנכונים לשחייה. עכשיו, זה לא אומר שחייבים להיות, אבל אם אתה גם שחיין בעל נתונים פיזיים נכונים וגם בעל תחושת מים, אתה יכול להגיע לאן שאנחנו רוצים שהם יגיעו. יעקב, כן? יעקב יכול להגיע כי יעקב יש לו את הנתונים הפיזיים הנכונים. זיו קולונטרוב, שהוא גם כן אפילו קצת יותר מקדים את מה שמו, את פרנקל. ואני בהחלט חושב שזיו קולונטרוב יהיה בריו. אנחנו לא רואים אותו פה כי הוא בתחרות בתי ספר בפולין. מה הוא עושה? 50.3, 49, הוא עשה שיא ישראלי לבוגרים ב-50 חתירה. זה בחור עם פוטנציאל אדיר, אבל אם אתה מדבר על פודיום, אז הוא לא יהיה הרמטכ"ל התימני הראשון, בטח לא בריו. עכשיו אנחנו נראה איך הוא יהיה בריו ואיך הוא יהיה שנה אחרי ריו, כדי שנראה איך קצב ההתקדמות שלו גם לקראת גיל 23. הוא יגיע ל-2020, כן, 2020 בגיל 23. ואז אנחנו נוכל לראות, או 23, היום הוא בן 18, שנה בת 19, בהחלט יש, אם יש מישהו כרגע שאתה מסתכל באופק הישראלי, זה רק זיו קולונטרוב. כל האחרים טובים כמו שיהיו אנשים שהן פחות טובות, אני לא רואה, אלא אם כן יעקב יעשה איזה משהו שבלתי רגיל. יש את מרק חינאווי שמפגין התקדמות גדולה מאוד במשחקים הארוכים.
תן לי לקחת אוויר ולהתייחס למרק חינאווי. מרק חינאווי ילד מוכשר, ילד שעובד נהדר, אבל קצב ההתקדמות שלו הוא רחוק כל כך מפודיום שזה קשה. הוא צריך כמעט להוריד דקה זה ממש כמעט ברמת בלתי אפשרי שהוא יגיע לפודיום. קודם שיראה את ה-15 דקות, גם אז זה לא פודיום. שיראה את ה-14:50, גם אז זה לא פודיום. והוא היום ב-15:30. ואני לא אומר שהוא לא יתקדם, ואני לא אומר שהוא לא מוכשר, ואני לא אומר שום דבר, הוא ילד מאוד מוכשר. אבל כשאתה מדבר כמו שאתה קורא לזה רמטכ"ל תימני, אנחנו לא רואים, התימנים עוד נמצאים בתימן ועוד לא עלו על מרבד הקסמים. שם נמצאת השחייה הישראלית באשר לפודיום. אז יש ממה להתלהב. אל תשכח שאנחנו חיים בתוך עמנו ובתוך הספורט הישראלי, וכשיש לנו כבר 2-3 שחיינים בטוחים במשחקים האולימפיים, זוהר שקלר, שמע, היא רחוקה 14 מאיות מקאט A. קאט A מאפשר 2 שחייניות. קולונטרוב, 14 מאיות מקאט A, 22-28, הוא עשה 22-39. הוא שם כבר, כן? שחיין צעיר והכל. תהיה שוב משלחת ישראלית מכובדת למשחקים האולימפיים בריו. לדעתי 6-7 שחיינים יגיעו לשם, אבל מעבר לזה צריך לראות מה יהיו ההישגים באליפות העולם בקיץ. צריך גם לראות מה האחרים עושים. אתה מבין, אתה יכול לשחות פה נהדר ובא איזה בריטי ועושה 57-92 ב100 חזה, שזה טירוף. בוא נעצור לרגע ובוא נראה הסיום של 100 חזה, שכמובן עמית עברי דוהרת לניצחון. עמית עברי, תמיד אפשר לסמוך עליה שהיא תוסיף את הפלפל התחרות. זה קריטה. סיגילאים, מכל... לא סיגילאים, לא. תביא את עמית, בטח. אז שיא ישראלי שני הערב לעמית עברי ב100 חזה. ב100 חופשי היה גם שיא. לא, זה אנדריה מרוז עשתה את זה. כן, זה השיא הישראלי השני היום. חשבתי של עמית עברי. היי, בהחלט, שוב, עוד שחיין, זה כבר 3 שחיינים, זה תומרקין, זה אנדריה מרוז, זה עמית עברי, על בטוח, גל נבו, 99% בטוח. ויש לנו עוד, זיו קולונטרוב, 10 מקאט A, כמעט בטוח בריו. זוהר שקלר לא בטוח, כי כדי להיות במשחקים היא לא יכולה להיות, היא צריכה לעשות את הקאט A, היא חייבת לעשות את ה-25-28, היא חייבת לעשות את הזמן הזה, היא לא יכולה להיות מוזמנת כזה. גם זיו קולונטרוב, יכול להיות שיהיה איזה ישראלי אחר שישחה טוב ממנו, ואז מקומו לא מובטח. אבל ההישג של עמית נהדר. אתה יכול...
ערב טוב עמית, מזל טוב. ערב טוב, תודה רבה. שאלה קטנה, את יודעת איזה פעם זו ששבר צי ישראלי? לא. מי יכול לספור כל כך הרבה? מה קורה איתך עמית? זה לא נגמר אף פעם. הלוואי וזה לא ייגמר אף פעם. אני גם מקווה שיהיה דור המשך שלא ייגמר, שתמיד ישבור גם את השיאים שלי, ואני שמחה כל פעם לשבור שיא. ועכשיו, בהכנות לתחרויות הקרובות, מה התוכניות שלך? אני עובדת קשה, עד עכשיו גם עבדתי קשה, הייתה הכנה מלאה לתחרות הזאת. התחלתי אותה לא כל כך טוב, ואני מקווה שסיימתי אותה עם קריטריון אולימפי, שזו הייתה המטרה העיקרית שלי. ומפה השמיים הם הגבול, אנחנו ממשיכים לעבוד חזק לקראת אליפות עולם ולריו. כל הכבוד עמית, את מקפיצה לנו את הלבבות כל הזמן, תמשיכי להקפיץ אותם. תודה רבה, תודה רבה. ועוברים 100 מטר, חזה חוקרים. על אפס, עומר מידן, כל סכנה נגד. על 3, עידן מאסטר, הפועל תל אביב נתניה. על 4, איתי גולדפלד. זה לא מדרג אותה במקום ה-20, בואו נראה כמה איליה גישל, 5, מכבי אשדוד. רונן פאוור 6, בני הרצליה. דניאל לוזקינסקי, 7, מכבי קריית ביאליק. אלון באר, 8, מכבי נהריה. ותומר ורונו, הפועל תל אביב נתניה, גדוד 9. משחקי 100 חזה לבנים. כמובן שהמאבק המרכזי יהיה כאן בין איתי גולדפלד מעמק חפר ואיליה גלדישב ממכבי אשדוד שמתאמן בפנימייה. אני רוצה לשאול אותך רגע בוקי על המעבר מגיל נוער לגיל בוגרים. יש לנו כאן את איתי גולדפלד שעשה תוצאה נהדרת באליפות אירופה לנוער, והשאלה איך הוא עושה את הקפיצה הזו לרמה הגבוהה של הבוגרים. קודם כל תרשה לי לומר שא' אני חושב שהמשחק הזה יהיה בין איתי גולדפלד לאיתי גולדפלד, אבל זה לא חשוב, הוא פשוט כרגע טוב יותר מאחרים, הוא יוצר לעצמו פער נחמד. אבל זה הקטע הקשה ביותר עבור השחיינים הישראלים, המעבר מנוער לבוגרים. למה? העומק בבוגרים הוא אדיר. שחיינים בוגרים היום לא פורשים. זה לא כמו כשאני הייתי שחיינים בגיל 22, גמרו קולג', הלכו הביתה, שחו פה עד גיל 23, הפסיקו לשחות. היום החבר'ה האלה ממשיכים. היום השחיינים הבוגרים ממשיכים, בין אם זה לוכטה או פלפס או גרנט הקט שחזר בגיל 34 וכבר בנבחרת האוסטרלית, ויש רשימה אינסופית. כנ"ל לגבי ישראלים, ברנע ונבו ושפירה ויעקב, חבר'ה לא כל כך מהר, ולכן המעבר דורש קודם כל יכולת ואימון נכונים, המון סבלנות. החבר'ה הצעירים חייבים המון סבלנות. אתה יודע שבארצות הברית יש 2 שחיינים מתחת לגיל 22 שעשו את הנבחרת.
זאת אומרת, היום בקולג'ים בארצות הברית כמעט לא מגיעים לנבחרת. פעם כל הנבחרת הייתה כמעט מהקולג'ים. היום מה פתאום? היום לחבר'ה האלה צריכים המון סבלנות, וסבלנות אומרת להמשיך להתאמן חזק כמו שהתאמנו, ויותר חזק ממה שהתאמנו, כדי להתקדם וכדי לדחוף את המבוגרים, וזה מאוד קשה. אני הסתכלתי היום על השחיינים החדשים בדירוג העולמי, בהשוואה לברצלונה לפני שנתיים, אתה יכול לספור אותם על כף יד אחת. זה הבריטי הזה שעשה שיא עולם, זה איזה אוסטרלי אחד או שניים, וכמעט זהו. בצרפת יש שם גביסטים נשארים, החותרים נשארים, בכל העולם, ולוכנה נשאר, וגרייברס נשאר, וזה נשאר, והם כולם נשארים, ולצעירים מאוד קשה. זה דבר שגם החבר'ה שלנו צריכים לדעת, גם המאמנים שלנו צריכים לדעת את זה. כי הם חייבים היום לגשת לו, רגע, אוקיי, עשית. הוא עשה... שנייה וחצי. לא נורא שהיום הוא היה 2.3 או 2.4 פחות מהר. זה משהו זמני או זה... אבל כל החבר'ה הטובים האלה, כולל תומר פרנקל וכולל זיו קלונטרו וכל החבר'ה האלה, אחרים צריכים להבין שהצמרת העולמית מאוד מבוגרת, מאוד חזקה, מאוד רוצה, מרוויחה כסף, ומי כמונו יודע איזה דרייב נותן הכסף, והשחייה נותנת היום כסף. זה נכון שזה לא אתלטיקה. אין עוד יוסיין בולט, גם לא בשחייה. אולי מייקל פלפס, אבל זה רק אחד. אבל הרבה מאוד אתלטים, הרבה מאוד שחיינים, חיים היום יפה, צוברים כסף, מתקדמים עליו, ולא עוזבים את השחייה, ולא נותנים לצעירים. זה מין תקרת זכוכית כזאת שהם לא נותנים להם לעלות. יש שחיינים מצוינים בארצות הברית, צעירים. לא מצליחים. בשליחים, איזה אחד פה מקום שני, ממש קשה, וזה בכל המדינות כך, וזה ימשיך להיות כך, וזה רק יהיה יותר קשה לצעירים. והמעבר הזה מאליפות, פעם אמרנו אליפות אירופה לנוער, זה סימן. מיקי חליקה רץ קדימה, אורבך רץ קדימה, שפירה רץ קדימה. היום זה כבר, זה שונה, וזה ילך ויהיה יותר קשה לצעירים. ואת הדבר הזה צריך ללמוד, צריך להגיד בריש גלי כדי שהצעירים יבינו שזה שהם אלופי אירופה, אם עכשיו קולונטרו ויהיה אלוף אירופה לנוער, הוא יצטרך להבין שיכול להיות שבישראל זה טוב, אבל ברמה האירופאית זה יהיה כבר שונה. ברמה העולמית זה כבר משהו אחר. כלומר, זה בעצם מחייב הערכות שונה של עולם השחייה בישראל, ונקווה שיהיו האנשים שידעו לעשות את זה. אז תודה לך על תודה על כל הפרשנות הזו, בוקי, וערב טוב. ערב טוב. המסלול 1, דורון לוי, הפועל ירושלים. על מסלול 2, קשת יליד, מכבי חיפה. על מסלול 3, אור תמיר, הפועל עמק חפר. על 4, מיכל ליברמן, הפועל עירוני הוד השרון. על 5, שחר מנחם, מכבי פארק המים רעות. על 6, ענבר בר, הפועל דולפין נתניה. על 7, אפרת ברום, הפועל פתח תקווה. על 8, נטע קבלן, הפועל כפר סבא בטרם. ועל 9, נטלי בר, מכבי חיפה. אז אנחנו במשחק 50 גב לבנות, והיחידה שירדה את 30 השניות במשחק הזה היא מיכל ליברמן, שנמצאת במסלול מספר 4, שמשני הצדדים שלה שחר מנחם מרעות ואור תמיר מעמק חפר ינסו לאיים עליה, ואני מקווה שגם להם זה תהיה הזדמנות לרדת מגבול ה-30 שניות.
ליברמן. אבל גם 5 היא משתפרת בקצב מדהים. זכייה יפה מאוד של אור תמיר במסלול מספר 5. ואור תמיר מתקדמת ומתקדמת, אבל קרובה מאוד לירידה 130 שניות. שיא אישי יפה מאוד, ואור תמיר תייצג את ישראל במשחקים האירופאים. קרן ברדו, 1, מכבי פארק המים רעות. עמית נגר, 2, מועדון השחייה, קריית אתא. הודיה אלקלעי, 3, הפועל דולפין נתניה. ניצן קאט ליכטנשטיין, הפועל עומר. על 5, עופרי ברדו, פארק המים רעות. על 6, טלי צ'רקס, מכבי חיפה. על 7, נועם קירש, הפועל דולפין נתניה. הדר אפשטיין על 8, מכבי וייטקאט. ואלעזרי ברגר, 9, שני אלעזרי ברגר, הפועל עירוני הוד השרון. שמח לבשר שאור תמיר עשה את הקריטריון לתחרויות בבאקו. יש לפנינו קרב ענקי עם 50 מטר גב גברים. במסלול 0, דניאל קפלן, הפועל ירושלים. במסלול 1, עידן דותן, מכבי קריית אונו. במסלול 2, עמית עצמון, הפועל ירושלים, שחיין נבחרת נוער לשעבר. ואורן מלכה במסלול 3, גם הוא שחיין נבחרת נוער לשעבר ממכבי חיפה. יש לנו את אלוף אירופה במקצה הזה, יונתן קופלר במסלול 4, מכבי חיפה. במסלול 5, האולימפי גיא ברנע, פעמיים שחיין גמר אליפות עולם במקצוע הזה, פעמיים מדליסט אירופאי ב-50 גב. הוא ישחה במסלול 5. במסלול 6, דניאל אייזנברג מירושלים רבתי. במסלול 7, תומר ב-8, גיא סוניק, הפועל גליל עליון. וב-9, עוד שחיין נבחרת נוער, דוד פרידלנדר,
למה תבזבז זמן? ויש לנו הזדמנות לראות שניים מבכירי השחיינים בעולם במשחק הזה, את יונתן קופלב ממכבי חיפה ואת גיא ברנע מהפועל ירושלים, ונראה מה יזמן לנו הקרב הזה הערב. יצאו לדרך 25-58, זה הקריטריון הישראלי לאליפות עולם. יש לנו פה קרב ענקים, צמוד, קופלב ברנע, צמוד מאוד, עד הסוף. וזה יונתן קופלב עם 25-65, לפני אורן מלכה 25-85, וגיא ברנע 25-92. אורן מלכה ממכבי חיפה פעם ראשונה מתחת ל-26 שניות. הוא צומח בחממת הגב המעולה של המאמן חנן סטרלינג, וכמובן יונתן קופלב ושחייני גב מעולים שהיו בעבר במכבי חיפה כמו איתן אורבך. שלושת הקישומים, תוצאה טובה מקריטריון לאוניברסיאדה. כל הכבוד, בנים. זה שני, אביר יעקב, ספרה על 0, פועל דוקים נתניה. איהאב נאצר, על 1, פועל פרסמה בביתר. גיל ויטנר, על 2, פועל עירוני השרון. מיכאל אטרובסקי, מכבי קריית ביאליק על 3, נדב אהרונסון על 4, פרסמה בביתר. נדב שטיימן, 5, על הפועל בת ים. אלון מיידר, הפועל דוקים נתניה על 6, מרק מילר על 7, מכבי ראשון לציון, עידן קובו על 8, הפועל עירוני השרון, ואביב הנדלר על 9, מכבי קריית אונו. אני מזכיר לכולם, בגמר המשחקים תהיה חלוקת מדליות לשחקנים המקצועיים, 3 גילאים בנים, 3 גילאים בנות. נדב אהרונסון קרבה כבר שיא הגילאים בבריכות קצרות, ונראה את התוצאה שהוא יקבע בבריכה הארוכה. ונדב אהרונסון קובע שיא אישי, פעם ראשונה מתחת ל-27 שניות, 26.88 מאיות.
צריכים רק את... נציגי אגודות, נא לסגור בצד השני של המתחם, לסמן את השחקנים של העבודה שלכם, את הבריכות. בבקשה. מי שלקחה כפכף הוויאלה, שחור לבן, מביא למזכירות, הכרנו אותו בטעות. ואנחנו נמצאים עכשיו במשחק 800 חופשי ומשתתפות בו הפעם כל בחירות שחייניות המרחקים הישראליות, וכנראה שהתפתח פה קרב מעניין מאוד.
אני הייתי שם מוזיקה ברזילאית, אבל... רוני בווה שניצחה לפני יומיים את המשחק ל-1500 מטר, מובילה אחרי 500 מטר, קצב מאוד יציב, מאוד בטוח. הם יצאו ל100 מטר האחרונים, כי עדיין השלישייה המובילה, רוני בווה מהפועל ירושלים, אנדריאה בסרבה מסרביה ויעל דניאלי ממכבי פארק המים רעות. רוני בווה ניצחה את המשחק הזה, תוצאה יפה, פעם ראשונה העונה מתחת ל9 דקות.
שי טולדנו, במסלול 4, משחי יונתן בצ'ה, במסלול 5, רגע אני מבין שתפיים, משחי עידן מורדן, במסלול 6, אני רואה שאני מסובכת, אז רק רגע. נחזור ליונתן בצ'ה במסלול 3, במסלול 4 עידן מורדן, במסלול 5 דניס לוקקה, במסלול 6 גיא מוסקוביץ', במסלול 7 מקסים איליסביץ', במסלול 8 דוד דולצינגר, ובמסלול 9 שי גרינברג. בהצלחה לשחיינים. ומיד יתחיל המסחה ל-1500 מטר חופשי, המסחה שנועל את תחרות גביע האיגוד, כשבמסחה הזה שני שחיינים שמתמודדים על הקריטריון לתחרות גביע הקומן, דניס לוקטב ממכבי אשדוד במסלול מספר 5 ומקסים ילישביץ' מהפועל בת ים במסלול מספר 7. מהמסחה הזה נהדרים שני השחיינים המובילים של ישראל בסגנון, במסחה הזה, מרק חנאווי מהפועל בת ים וגיל קיזלר ממכבי חיפה, ונראה מי ינצל את ההזדמנות הזה כדי לנצל את התחרות הזו. הפועל ירושלים לא שלחתם נציג לשחיין במסלול 2. One Romanian music. Musica.
מאבק מעניין מאוד מתפתח, כשגיא מוסקוביץ' מוביל בפער כבר במשך כמה בריכות, מאחוריו חמישייה שנמצאים כמעט בקו ישר.
להכניס לוגויים. אנדרי, שנייה, ככה מעלה. אני מזמין לשחקנים בנושא סיום ההצגה, סיום חלוקת גביעים, לשחקנים המצטיינים, נא להישאר במקומות. סיום המשחה ל-1500 מטר חופשי. יוני בצ'ה ניצח את המשחה כשהוא מצטרף לחבורה מצומצמת של ישראלים שירדו מ-16 דקות במשחה הזה. דניס לוקטב ומקסים יליסביץ' קבעו תוצאות טובות מהקריטריון למשחקי הקומן. מה אתה אומר? ובזה סיימנו את התחרות והאיגוד. עכשיו נעבור לתרומת הגביעים. בוא נזיז את הפודיום טיפה אחורה, שיהיה לנו זה. מי שתתמקם... לשופטי איגוד הצפייה על המעמד
איתמר. בבחירת שופטים. זה עלוב. כן? כן, זה עלוב. תעלה את חינאווי. שמתי לוגו. כאן רמת שלושה ביחד? לא? אני מעביר ביניהם. אתה יכול לפרק. ניתן להם עוד 5 דקות לוגו. אתה לא צודק, פה אתה לא צודק.